ערב טוב לצופות, ערב טוב לצופים, ערב טוב לשרה כמובן. שלום דן. כמעט שנה לאחר הקמתה הגישה ועדת הטייקונים דוח ראשוני לממשלה, ונראה כי אם גם יתממש, יחלש מאוד מעמדן של המשפחות השולטות במשק הישראלי. מיד נשמע את כל ההשגות על מסקנותיה. ישראל והקוורטט במאמץ קדחתני למנוע הכרזה חד צדדית על הקמת מדינה פלסטינית. האם זה מאוחר מדי? השר בני בגין יהיה כאן. ירושלים, שבוע שימים של ניחושים ושמועות הסתיים בשעות אלה. 22 חוקרים פרטיים עצורים כבר כמה ימים בגלל תוכנה מבהילה מסוגלת לחדור לכל טלפון נייד. אנו עם כל הפרטים. ופיוטים לימים נוראים, מתברר שיש גם פייטנית. לא תופתעו לדעת שלא כולם מוכנים לשמוע אותה. כל זאת ועוד בתוכנית המשודרת במקביל גם בערוץ 23 וגם באתר האינטרנט של הטלוויזיה החינוכית שכתובתו www.23tv.co.il. אבל לפני הכל, מבזק חדשות הערוץ הראשון. ערב טוב ארנון מאיר. ערב טוב שרה, ערב טוב גם לך דן. הנה החדשות. הוועדה לבחינת הריכוזיות במשק פרסמה היום את מסקנות הביניים לאחר כשנה של עבודה. אם יאושרו המסקנות, יצטרכו הטייקונים במשק להחליט בתוך כ4 שנים אם להמשיך ולהחזיק בעסקים ריאליים כמו חברות גז, נדל"ן ומזון, או אולי להחזיק דווקא בעסקים הפיננסיים, בנקים, בתי השקעות וחברות ביטוח. כתבנו לענייני כלכלה יאיר ויינרב מוסר שעוד המליצה הוועדה על מתווה לפיקוח על שכר הבכירים במשק. אני בעד תחרות. אני חושב שהתחרות זה הדבר החברתי הגדול ביותר שיש. האזרח משלם על יוקר מחיה מכספו, זה נשאב ממנו. כשאין תחרות, שיש מונופול, כמעט תמיד האזרח משלם יותר. לפעמים יש לך מונופולים הכרחיים, אז הממשלה צריכה לפקח על זה. הטייקונים, יצחק תשובה, נוחי דנקנר וצדיק בינו יהיו הנפגעים העיקריים מהמלצות הוועדה, כך מעריכים במשק. היום בבורסה ירדו מניות החברות שבשליטתם באחוזים ניכרים. מניית קבוצת דלק ירדה כמעט ב7%, מניית חברת דיסקונט השקעות ירדה גם היא ב7%, ומניית חברת פז ירדה בכ4%. חוקרי מחוז ש"י עצרו היום צעיר בן 25 מההתנחלות אלי בחשד לביצוע פעולת תג מחיר לפני כשבועיים בבסיס האגודה המרחבית בבית אל. עורך דינו אמר כי מרשו מכחיש כל קשר למעשה וכי מדובר במעצר שנועד לרצות את מפכ"ל המשטרה. כתבנו לענייני משטרה אורי כהן אהרונוב מוסר כי מחר יובא הצעיר לפני שופט להארכת מעצרו. על ישראל להכיר במדינה פלסטינית ולא לבזבז את ההזדמנות לשלום, כך אומר יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן עם נחיתתו בניו יורק. בשיחה עם כתבים הדגיש כי למרות הלחצים מצד ארצות הברית ואירופה, בכוונתו להמשיך בתוכניתו המקורית ולבקש חברות מלאה באום למדינת פלסטין. אמרו שהמצב יהיה רע מאוד אחרי ספטמבר, אך לא פרטו, אמר אבו מאזן, והדגיש כי הוא עדיין מעוניין במשא ומתן, אולם כל הצעה לחידושו חייבת לכלול נסיגה לקווי 67 והפסקת הבנייה בהתנחלויות. הכנסת ערכה היום דיון פגרה מיוחד לקראת ההצבעה באום ביום שישי. יושבת ראש האופוזיציה ציפי לבני תקפה את המדיניות הדיפלומטית הטיפשית כהגדרתה שמנהלת הממשלה, והאשימה את ראש הממשלה בדחיקת ארצות הברית לפינה ובסיכוני יחסים עמה. את הידיעה העביר כתבנו אלי ניסן. בימים הקרובים תצטרך ממשלת ישראל להחליט האם היא ממשיכה בישיבה פסיבית על הגדר, והאם היא ממשיכה לתת לעולם להחליט עבורנו, לקבוע לנו את עתידנו, ובמקרה כזה כל תוצאה תהיה תוצאה רעה למדינת ישראל. כשבאה גברת שתמכה בתוכנית ההתנתקות בפה מלא והסבירה עד כמה שתהיה המציאות נהדרת והעולם יאהב אותנו ויהיה שלום וכולם ידעו מי שוחר שלום, ועכשיו מנסה לתת עצות? 22 חוקרים פרטיים נעצרו בשבוע שעבר בחשד לעבירות חמורות של האזנת סתר וציטוט לגורמים פרטיים. על פי החשד התמינו החוקרים מכשירי ציטוט ותוכנות מעקב בטלפונים חכמים, סמארטפונים בלעז. כתבנו לענייני משטרה אורי כהן אהרונוב מוסר כי חקירה סמויה של המשטרה העלתה שהחוקרים הפכו שלא כחוק את הטלפונים למכשירי האזנה והקלטה מתוחכמים. המשטרה ממליצה לסגור את תיק החקירה נגד שופט בית המשפט העליון יורם דנציגר בפרשת בנק איגוד ובפרשת הייצוג המשפטי של ראש עיריית בת ים שלומי לחיאני. אשר ללחיאני במשטרה אומרים כי נמצאה תשתית ראייתית להעמידו לדין בעבירות של קבלת שוחד, מרמה והפרת אמונים והלבנת הון.
כתבתנו לענייני משפט תמר אלמוג מוסרת כי אם יקבל היועץ המשפטי לממשלה את המלצת הפרקליטות בהיעדר אשמה, יוכל דנציגר לשוב אל כס השיפוט כבר בקרוב. עכשיו לחדשות צבעוניות, הסדרה משפחה מודרנית היא המנצחת הגדולה בטקס פרסי האמי שנערך הלילה בלוס אנג'לס. And the Emmy goes to Modern Family. כתב חדשות החוץ איתמר מאירי מוסר כי הסדרה כתבה לא פחות מ5 פרסים, בהם פרס הסדרה הקומית הטובה ביותר, התסריט והבימוי. הפתעת הערב הייתה זכייתו של קייל צ'נדלר מהסדרה אורות ליל שישי בפרס השחקן הטוב ביותר בסדרת דרמה על חשבונו של ג'ון האם ממדמן. את הטקס הנוצץ הנחתה השחקנית ג'יין לינץ', שוודאי מוכרת לכם יותר בתור המאמנת הקשוחה סילבסטר מהסדרה גלי. לסיום התחזית, מחר ירדו הטמפרטורות עוד ומזג האוויר יעשה נוח. ביום רביעי שוב מתחמם, אך כבר בסוף השבוע שוב התקררות ניכרת. עד כאן המבזק שלנו, בחזרה אליכם באולפן ערב חדש, שרה ודן. תודה רבה לך וערב טוב גם לדינה יזרעאלביץ' המתרגמת אותנו לשפת הסימנים. היום הוא היום של ועדת הטייקונים, הוועדה שחקרה את הריכוזיות במשק. היא מסרה סוף סוף את הדוח שלה, דוח ביניים אמנם לממשלה. סיבת העיתונאים לפני דקות אחדות, ייתכן שהטייקונים לא יהיו מרוצים, אנחנו עוד לא ברור לנו בדיוק למה זה מוביל. מכל מקום ערב טוב למי שהייתה חברה בוועדה, דוקטור גיתית גור גרשגורן באולפנינו בירושלים, ערב טוב לך. שלום דן, שלום שרה. או למי שניהל מאבק, הייתי אומר מלחמת חורמה, בבג"ץ כנגד מנהל מאבקים נקודה. יושב ראש התנועה לאיכות השלטון ליאת שרגא, ערב טוב גם לך. ערב טוב. דוקטור גיתית גור גרשגורן, מה עיקרי הדוח ואיזה שינוי הם יגרמו במעמדן של המשפחות הטייקוניות במשק הישראלי? אוקיי, הוועדה למעשה דנה והמליצה ב3 היבטים של פגיעה בתחרות. ההיבט הראשון זה המצב שבו יש לנו גורם אחד שהוא שולט גם בגוף פיננסי משמעותי, אותם גופים שנותנים אשראי, שמנהלים כספיהם של אחרים, וגם בגוף ריאלי משמעותי למשק, זאת אומרת שהפעילות שלו משמעותית למשק, או שהוא צורך משאבים כמו אשראי משמעותי במשק. בהקשר הזה הוועדה המליצה קודם כל לא לאפשר את ההחזקה הכפולה הזאת, להפריד, והמלצה שנייה לא לאפשר לדירקטורים שיושבים במועצות המנהלים של שני הגופים האלה לשבת בו זמנית בגוף פיננסי משמעותי וריאלי משמעותי. אבל האם זה אפשרי לעשות את זה רטרואקטיבית? כלומר, גופים שכבר עובדים כך הרבה מאוד שנים, איך אפשר להגיד להם רטרואקטיבית, עכשיו תפרקו את כל מה שבניתם? אז פה נכנס תקופת המעבר. הוועדה המליצה לתת 4 שנים להסתגלות, לשינוי. כמובן שלגבי דירקטורים זה 4 שנים לדירקטורים מכהנים, לגבי דירקטורים קיימים זה ייכנס לתוקף מוקדם יותר. הכוונה היא שזה לא יהיה שינוי פתאומי, אלא הדרגתי מספיק שיאפשר לעשות את ההכנות הנדרשות. גברתי, אני אולי אשאל לך את השאלה הזאת בלשון יותר פשוטה, שאולי גם תהיה יותר מובנת לאנשים פשוטים כמונו. נוחי דנציגר יוכל להיות הבעלים של IDB ושל מפעל מלט ביחד או לא יוכל? זה פשוט, אבל זה מובן. כן. אז בלי להיכנס למקרים ספציפיים, מה שהוועדה עשתה זה פשוט קבעה סט של קריטריונים שהגדירו מהצד אחד מה זה מוסד פיננסי משמעותי, ומן הצד השני מה זה גוף ריאלי משמעותי למשק. ומי שעומד בקריטריונים ושולט בשני הגופים משני הסוגים האלה, כמובן שיצטרך להחליט מאיזה מהחזקותיו הוא נפרד. אבל יש עוד 4 שנים, עד אז הם יוכלו כמובן ללחוץ על כל הגורמים שיכולים לבטל אולי את ההמלצות האלה. ליד שרגא, מה אתה אומר על ההמלצות האלה? אני חושב שההמלצות האלה הן בבחינת מאוחר מדי ומעט מדי. הוועדה שאמורה הייתה לחולל היסטוריה, כפי שכינה אותה ראש הממשלה ושר האוצר, לצערי הרב, באה עם תוצאות קוסמטיות, אם הייתי מכנה אותם. יש חללים או אזורים שלמים שהיא בכלל לא טיפלה בהם ולא נגעה בהם.
היא לא נגעה בכל הסוגיה של גרעיני השליטה, בכלל לא טופלה, נזנחה משום מה, אגם שזה נמצא במנדט של הוועדה. שזה בשפת הרחוב, להגיד, לא טיפלה בפירמידות. לא, תכף. את הפירמידות היא פירקה לגמרי. לא לגמרי. אני אשמח להרחיב גרעיני גם לגבי השליטה זה פירמידות. בכל מה שקשור לשליטה בבנקים ובגופים פיננסיים בחברות ביטוח. שם יש טריליון שקל מכספי הציבור שמנוהלים, ושם הוועדה החליטה משום מה לא לגעת. עכשיו, אומרת חברתי, בוא ניגע בפיננסי ריאלי, הם קבעו קריטריונים מה זה משמעותי ולא משמעותי, כשהקריטריונים שנקבעו זה 8 מיליארד שקל מחזור בהחזקה ריאלית. אם אתה מגלגל 8 מיליארד שקל אז אתה לא נכנס מתחת לזה אתה לא נכנס, ואם מעל זה אתה נכנס. אז אתה אומר זה סף גבוה מדי. הספים מטורפים. תשאלו את חברתי למשל אם ברונפמן נכנס לסיפור הזה, אז היא תגיד לכם שלא. אז רגע, אז בוא נשאל. רק רגע, חכה רגע. הנה כבר באייפקס ובתנובה כבר שחררו, הגברת כהן שחררה הנחת רווחה כי היא לא נמצאת בתוך הקריטריונים האלה. תשאלו מה קורה בבנק מזרחי, תראו שהרבה מאוד מהאנשים שמחזיקים גם החזקות ריאליות וגם החזקות פיננסיות לא נכנסים בכלל לרף הזה שנקבע. אז יבוא מישהו ויגיד זה היסטורי, יבוא מישהו ויגיד הפרדתי, אז זה צחוק מהעבודה. מה את אומרת? במקום שזה יהיה בינארי 0 או 1, מי שיש לו החזקה ריאלית לא יכול לגעת בהחזקה פיננסית. הם התחכמו פה והביאו פתרון שמגוחך. גברתי. כן, אז כמו שאמרתי, הקריטריונים נקבעו לא כדי לטפל במקרה כזה או אחר, אלא באמת כדי לטפל בבעיות שזיהינו, אותן בעיות של ניגוד עניינים, או של מצב שבו אפשר לפגוע בתחרות בעקבות ההחזקה הכפולה הזאת. ולכן, אני לא יודעת גבוה מדי, מי יישאר, מי לא, יש קריטריונים שבאו אחרי בדיקה כלכלית של מה נכון כדי לאפשר תחרות וצמיחה במשק. אבל בסוף מדובר באנשים, ובסוף מדובר בחברות ובעסקים. נכון. ובסוף השאלה היא, אז לא עניתי קודם על השאלה הקודמת, שהבאתי אותה סתם בדוגמה, יכולתי לא להשתמש בנורי דנגר, להזכיר שם אחר, זה הכל בסדר. אבל בסוף את לא אומרת לי, יכול להיות אדם שהוא יהיה גם מנהל בנק וגם מנהל עסק גדול. אם המוסד הפיננסי שבשליטתו, לא בניהולו, שבשליטתו הוא מוסד משמעותי, וכאמור, אם ההחזקות הריאליות שהן בשליטתו הן החזקות משמעותיות, הוא לא יוכל להחזיק בשניהם. זה פשוט, אנחנו בסוף הרי, עם כל הכבוד לחברתי, אי אפשר להתחבא מאחורי הנוסחה. אז אוקיי, אז בנוסחה הזאת, ברשת המחוררת הזאת, מי ייפול, אז יאכלו אותה לצורך העניין, והם יאכלו אותה, כי הם פתאום אז ייכנס תשובה, וייכנס דנקנר, כל האחרים פשוט לא נמצאים שם בסיפור הזה. מתוך 19 משפחות שאנחנו מדברים עליהן, 19 משפחות שמחזיקים ביותר מ-40% ממחזור המחירות והכספים בארץ. למה 40 ולא 60%, יקירתי? כי זה נתון 60% המספר הוא 60% מסך נכסי הציבור. תתפלאו, אבל גם 40% זה הרבה. זה הרבה. מתוך 19 משפחות אנחנו מדברים על כמה בעצם מהגופים האלה שצריכים להתפרק מהפירמידות הגדולות שהם מחזיקים אז בהם. כמו שהתחלתי לומר, ההיבטים שבהם נגעה הוועדה למעשה הם 3. ריאלי פיננסי הוא רק אחד מהם, וכאמור גם שם יהיו שינויים משמעותיים, אבל יש את מה שכבר העליתם, אותם פירמידות או אותם קבוצות שליטה שמחזיקות בשליטה דרך פירמידות ולעיתים יוצרות פער בין האינטרסים של ציבור המשקיעים לבין האינטרס של בעל השליטה, והחלק השלישי זה אותם נכסים וזכויות ציבוריים שמועברים מפעם לפעם לגופים פרטיים, וגם שם המלצות הוועדה נוגעות ומבטיחות שלמעשה זה יעשה לאחר בחינה מדוקדקת של ההשפעה של זה גם על התחרות הענפית וגם על הפיזור של השליטה. זאת אומרת שהטיפול בבעיה הוא טיפול מ3 היבטים. הנקודה ברורה. עכשיו אני שואל אותך, אנחנו חייבים לסיים. מה אתם תעשו עכשיו? רק שנייה, דן, עוד שנייה אחת. אי אפשר להימלט מזה שהם לא נגעו בפירמידות. תשמח להרחיב לגבי הפירמידות. תשמח להרחיב, אבל בפירמידות לא נגעו, היה צריך לפרק את הפירמידות, והפירמידות לצערי הרב לא תפורקנה, הם שמו כמה גמדים קטנים בדמות חיזוק הדירקטוריון, אבל הם שוכחים והם כל הזמן קובעים, הם אומרים, זה תזה פשוט בחברות הפארק כפי שהם מכנים אותם,
הציבור הוא המיעוט. זה פשוט מדהים, זה לא להבין את הפירמידה ואת המשמעות שלה. הפירמידות לא יפורקו, החזקות ריאליות ופיננסיות לא יקרו. אני אומר, הנחות רווחה אתה יכול לשמוע היום בכל רחבי העיר כתוצאה מהמסקנות האלה, לצערי הרב. ואנחנו נמשיך להיאבק, ואם נצטרך ללכת מזה לבג"ץ, המסקנות האלה לא יכולות לעמוד ולהישאר, כי הם לא פתרו את הבעיות. אני רק ממליצה לקרוא את הדוח לעומק, כי השינויים שנעשו, בייחוד בכל מה שקשור לשליטה באמצעות פירמידות, הם שינויים מאוד משמעותיים. תודה רבה. נשאר במחלוקת, הוא את הדרך לבג"ץ יודע, תאמיני לי, הוא לא ייתה בחניון. מאבקים זה לא מה שזר לו. חבל שלא יצאה פה הבשורה הגדולה, הייתה צריכה לצאת את הבשורה ההיסטורית. יכול להיות שצעד אחד בכיוון נעשה, אנחנו ניתן לזמן גם לבחון אותו, ותודה רבה לשניכם. כן, יהיה עוד זמן לדבר על זה. אנחנו עם הנושא הבא, נתניהו יוצא לנאום בעצרת הכללית של האו"ם, בממשלה כולה ובקוורטט מאמצים קדחתניים למנוע מהפלסטינים להכריז על מדינה באופן חד צדדי. אולי זהו ניסיון של הרגע האחרון, אולי צעדים מאוחרים מדי. איתנו בירושלים נמצא השר בני בגין, חבר בקבינט הביטחוני-מדיני. ובשמינייה. איתנו? כן, איתנו. שלום השר בני בגין. אנחנו דווקא רצינו לשמוע את בני בגין, אבל אנחנו לא שומעים אותו. בירכתי אתכם. הנה, עכשיו אנחנו שומעים, ברוך השם. פשוט פרצנו את המצור. יש מצור בירושלים? אוקיי, אז באמת אנחנו רוצים לדעת מה הסיפור. האם זה לא הרגע האחרון לפרוץ את המצור שבו ישראל נמצאת, בידוד בינלאומי? נראה שמבחינה הסברתית, מבחינת המעמד בעולם, המצב שלנו די גרוע, זה לא מדי מאוחר? הערכתי שונה מהערכתך משום מה. אני חושב שהתברר, הוא כבר מתברר לנו בימים אלה, שמי שניסה לבודד אותנו מוצא את עצמו מבודד, גם באירופה, ודאי בארצות הברית. מבינים את ההתעקשות היסודית של אש"ף, הארגון הזה ואבו מאזן אינם רק, כפי שהוכח בעבר, סרבני שלום, כבר שנים אחדות אפילו סרבני משא ומתן. אז אתם כל הזמן חוזרים ואומרים שהפלסטינאים לא בסדר, וגם באירופה הם גם לא בסדר, כי הם חשבו אולי להסכים להצעה הזאת. האם ממשלת ישראל עשתה הכל כדי שמצבנו יהיה טוב יותר? הכל איש איננו יכול לעשות. אני חושב שנעשה הרבה מאוד, והתוצאות לנגד עינינו. הרי ברור שאבו מאזן הסתבך ברגלי עצמו, אין לו ביטחון שהיה לו, שיהיו בידיו 9 הקולות הדרושים לו מתוך 15 המדינות החברות במועצת הביטחון, ולכן יכול להיות שאם הצעתו תעלה, היא תופל גם לי וטו אמריקני. לא על זה הוא חשב, לא על זה הוא חלם. האירופאים והאמריקנים מחזרים אחריו, כפי שאני קורא בעיתונים, מגישים לו הצעה אחרי הצעה, הוא דוחה את כולן, והכל מבינים על מה מדובר, אבל בכל זאת אני חושב שכדאי לשאול מלכתחילה מדוע אבו מאזן ביקש להגיע לאו"ם. אני מציע לשאול את השאלה הזאת. נניח השר בגין שהוא רצה להגיע לאו"ם משום שהוא לא רוצה לנהל משא ומתן עם ישראל. אני מניח... לא. הוא רצה להגיע לאו"ם. אני מציע שאת התשובה לשאלה הזאת ניתן לאבו מאזן. הוא ביום שישי בנאומו אמר, כך הסביר, אנחנו הולכים לאו"ם כדי לשים קץ לעוול הנמשך 63 שנים, שבמהלכו עמנו נמצא תחת כיבוש. 63 שנים של כיבוש. אתם, אם אני זוכר נכון, משדרים מתל אביב, נכון? אז אתם לא משדרים מתל אביב. אתם משדרים משייח' מוניס. ואתם נמצאים, אם לא ידעתם... אני כבר רבתי פעם אחת עם חבר כנסת אחד שקרא למקום הזה שייח' מוניס, אל תכריח אותי עוד פעם. למרות שאני יודע שאתה לא מתכוון לקרוא לזה שייח' מוניס, זה נכון. לא, אבל זהו לדידו של אש"ף ואבו מאזן על פי הודעתו ביום שישי, זהו שטח כבוש, 63 שנים, כך חיפה, כך באר שבע, ואל יעלה בדעתכם שהוא חלש בחשבון, או שהייתה לו חלילה פליטת פה. הוא אמר אותם דברים בדיוק ב-5 בספטמבר ברמאללה, ב-27 באוגוסט בריאיון לעיתון מצרי. זה למעשה התוכן של ילקוט הכזבים שלו באותו מאמר מדהים, מגוחך
שהוא פרסם בניו יורק טיימס באמצע חודש מאי. השר זו בגין, הסיבה, וזהו המצב. יותר אנשים מבינים את זה. השר בגין, אבל אני רוצה לשאול אותך לגבי מצבה של ישראל. היה ברור שהוא לא יכול להעביר את זה במועצת הביטחון, או שיקרה הדבר שאתה מדבר עליו, שהוא הטוב מבין השניים, שלא יהיו לו מספיק מדינות שיתמכו בהצעה שלו במועצת הביטחון, או שיהיה וטו אמריקאי, זה פחות טוב, אז זה עדיין יותר טוב מאשר שתקבל ההחלטה. אבל אני שואל אותך, הוא ילך לעצרת האו"ם, שם הרוב שלו מובטח, כמו שהיה אומר אבא אבן, אם הם, הערבים יגישו הצעה שכדור הארץ שטוח, יהיה לזה רוב בעצרת האו"ם. ואחרי זה סלולה דרכם ללכת נגד כל אנשינו, לבית הדין הבינלאומי בהאג. זה הפחד. יש חשש כזה, אבל לא בטוח שהוא יתממש, הרי לו זה היה כל כך פשוט, אז הדעת נותנת שהם היו מחליטים ללכת קודם כל, או מיד, לעצרת הכללית, ולא מועצת הביטחון. אני לא מבקש לתת עצות לאש"ף, הכל יודעים שמדובר בארגון שמטרתו כראשי התיבות שלו. הארגון לשחרור פלסטין מנוכחות יהודית. באירופה, לא רק באמריקה, מתחילים להבין שזוהי מטרתו האמיתית, מפני שכל הצעה שהם מגישים לו, עוד אחת ועוד אחת, הוא מסרב להם, הוא דוחה אותן אפילו לעתים בכעס, כפי שנמסר בעיתון, לעתים בבוז, ואני כך קראתי שוב שאחת הסיבות, כך הופיע בעיתון, לאחת הסיבות לדחיית ההצעות האירופאיות, האמריקניות, היא שהם רוצים לכלול באיזו נוסחה שמציעים לו את הרעיון הנורא שעל פיו מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, בניסוח זה או אחר. אז זה אני רוצה לשאול אותך. עכשיו השאלה, מי בודד את עצמו? מה ההתעקשות הגדולה על העניין הזה שהם יכירו במדינת ישראל כמדינת היהודים? אתה צריך את ההכרה של אבו מאזן שזו מדינה... כלומר, מה אנחנו... ואגב, החלטת אי אפשר החלוקה יהיה לעמוד 47 בתקווה בלי ההכרה שלו? החלטת החלוקה 47 אומרת הקמת מדינה יהודית וערבית. אני מודה לך על השאלה, ואני תמיד שמח על ההזדמנות להשיב לה, כי לעתים אני חושב שכולם כבר מבינים. העיקשות, העקשנות של אש"ף להימנע מהכרה בעובדה, שאני רואה בעובדה מדעית, שמדינת ישראל היא אכן מדינת הלאום של העם היהודי, מחוברת היטב לאותה אמירה חוזרת ונשנית שמדינת ישראל היא בבחינת שטח כבוש זה 63 שנים. ואיך? אנחנו יודעים, על פי הספרות המקצועית שלהם, אם כך ניתן לקרוא להחלטות של הוועידות שלהם וההתבטאויות שלהם בעיתונות, הם מקפידים מאוד להימנע מהכרה כזאת, שלדידם היהודים אינם מהווים לאום, אלא מהווים רק דת. נכון. תשאלי ב-2011 למה זה חשוב? חשוב להם, נכון. שהם יודעים על פי האמת, צריך להודות בכך, שלדת אין זכות להקים ריבונות משל עצמה. ללאום יש. ולכן ההתעקשות שלהם על ההימנעות מהכרה כזאת, פירושה הממשי הוא ההימנעות מהכרה בלגיטימיות של ריבונות יהודית בחלק כלשהו של פלסטין. המשמעות הפוליטית המיידית היא שגם אם ייחתם הסכם בתנאים שלהם, לא יהיה בכך לא קץ התביעות ולא קץ הסכסוך, והכל יהיה לפנינו. ועל כן אני חושב שלא טעיתי כאשר כבר לפני כמעט 3 שנים טענתי שכוונתם איננה באנגלית לקיים או לממש two-stage solution, two-state solution, אלא two-stage solution, בשני שלבים, לדחוף אותנו על קווי 67, להפקיר מבחינתנו יהודה ושומרון, אולי ישתלט חמאס, אולי ישתלטו איראנים. התוצאה הזאת היא בלתי קבילה, ויותר ויותר אנשים בארץ ובוודאי גם בעולם מתחילים להכיר בכך. השר בגין, תודה רבה לך על הדברים האלה ועל ההסבר הזה. אני מאוד מודה לכם על ההזדמנות הזאת. רק נשאלה שאלה, איך מסתדרת העמדה שלו, שהייתה ככה שנים שהוא נגד מדינה פלסטינית, עם העמדה של הממשלה הנוכחית, איך הוא מגן על הממשלה, אבל אני אגלה לך בסוד, הוא יגיד לך, אני חושב, אולי אני טועה, דוקטור בגין, הוא יגיד לך שנכון שבנימין נתניהו אמר 2 מדינות לשני עמים, אבל זה מעולם לא אושר בממשלה. יופי, פתרון מצוין. אני חושב שאמרת דברים עובדתיים. תודה רבה לך. אתה מתמצא בחומר, דן, זה הכל. תודה רבה לך, השר בגין. תודה וערב טוב. עכשיו אנחנו אל התשדירים, ואחר כך לגילוי המדהים הזה, שבעצם 1984, הספר של ג'ורג' אורוול,
משחק ילדים לעומת החדירה לפרטיות שלנו בעזרת תוכנות סתניות, הייתי אומר. אבא שלי נסע עם אחותי לארצות הברית וחזר בלעדיה. אני אומרת לעצמי, מה קרה? ממה את כל כך מודאגת? אין לי מילים לבטא את זה, כמה זה פגע בי. מסע אישי אל מעמקי הנפש. שיחת נפש, הערב 9:30 בטלוויזיה החינוכית, ערוץ 23. 1959, here we come. ברזיל 5, ישראל 0. זוהי תוצאה מעציבה לגבי נבחרת ישראל. פלשבק, מבט משעשע על תחילת דרכנו. אוקיי, קרח בלי קרח, כדורגל בלי כדור. פלשבק, מחר 9:30, הטלוויזיה החינוכית בערוץ 23. מה יש לכם נגד חנויות בגדים? המוכר אומר לך כאילו תסתובב, כאילו מה אני דוגמת שלה? עכשיו אתה להסתכל לי על התחת? אם הייתם יכולים להיפטר אחת ולתמיד מהדברים שמוציאים אתכם מדעתכם, מה היה מופיע ברשימה? מסטיק לעוס. דברים שקרנים. חדר 101, מחר ב-10, הטלוויזיה החינוכית בערוץ 23. מסע עולמי עם אייל פלד, ראשון עד חמישי ב-9, בטלוויזיה החינוכית ערוץ 23. הערב בסוגרים חשבון. רעידת אדמה במשק הישראלי, הטייקונים יצטרכו לבחור בנקים וחברות ביטוח וחברות בנייה ומפעלים. מלחמה בריכוזיות עולה מדרגה. בית המשפט הורה לדיירי האוהלים ברחבי תל אביב להתפנות תוך 48 שעות וחותם את המחאה. החלום על דירה חדשה הולך ומתרחק, בשוודיה צריך 30 משכורות כדי לרכוש דירה, בישראל 187. ילד הפלא של ההייטק הישראלי הולך לכלא, אלי רייפמן, יזם מולטי מיליונר ומרצה מבוקש לקבלה, ירצה 4 שנות מאסר. סוגרים חשבון, הערב ב7, ערוץ 23. תהיו איתנו. כבר הצגתי את הנושא הבא, אז אנחנו ישר לאבי אשכנזי איש מעריב, זה מפחיד. מה בהם מדובר? מה גרם למעצרם של 22 חוקרים? טוב, מסתבר אתה יודע שהיום כל ילד מחזיק אייפון, סמארטפונים מסוגים שונים. מסתבר שבשוק רצה בשנתיים האחרונות תוכנה שמאפשרת למי שמחזיק בתוכנה להחדיר אותה למכשיר סמארטפון שהוא מרחוק או שהוא צריך פיזית את הסמארטפון? יש כמה סוגים של התוכנות האלה. הדור המתקדם ביותר של התוכנה הזאת הוא מספיק, הוא שולח SMS, נקלט בסמארטפון שהוא מבקש להאזין בו. ברגע שהוא נקלט, נפתחת תוכנת ה-SMS, הוא בעצם שולט במכשיר, הוא יכול מרחוק להאזין לכל השיחות טלפון שמתקבלות במכשיר הטלפון הזה, וגם לשיחות היוצאות, לכל ה-SMSים והמיילים שהוא מקבל, ויותר מזה הוא יכול גם פשוט להפעיל את המכשיר מרחוק ולהפוך אותו למעין מכשיר האזנת נפח. כלומר, אם את נמצאת בחדר מסוים ורוצה לדבר עם אדם כלשהו, הוא פותח את הטלפון מרחוק ופשוט מאזין לשיחה שלכם. זה משהו חדש? כלומר, תמיד אומרים, אפשר להאזין עם הטלפונים, רק כשהם מוציאים את הבטריה, אז אי אפשר. תראי, אני מניח שזה לא משהו חדש מבחינת הטכנולוגיה. זה טכנולוגיה, אבל הזמינות שלה לכלל הציבור היא חדשה. אם פעם היינו חושבים שזה רק בסרטי ריגול של איזה מערכת ביון של ה-CIA או של המוסד, יכולים להפעיל את המכשירים האלה, אז מסתבר היום שכל גבר שחושד בזוגתו, או כל אישה שחושדת בבעלה, היא פשוט פונה לחנות שמתמחה בזה או לחוקר פרטי, תמורת 2,500 שקלים היא קונה את התוכנה, והיא באותו רגע מאזינה או שהוא מאזין למכשיר הטלפון. זאת אומרת, היא יכולה להאזין, מי שקונה את התוכנה הזאת, יכול להאזין לכל אדם שיש לו אייפון בישראל, אני לא יודע, או בעולם אפילו. בדיוק כך. בדיוק כך. אז זה נגמרה פרטיות לעולמים. נגמרה פרטיות במכשירים האלה. אבל זה עבירה פלילית? מי שנניח בנה את התוכנה הזאת, עבר עבירה פלילית? קודם כל, מי שבנה את התוכנה הזאת, אנחנו לא יודעים, זו תוכנה שככל הנראה הגיעה מסין, על פי הערכות של חוקרי יח"א, הגיעה מסין. מה שאנחנו כן יודעים זה שמי שמתקין את התוכנה הזאת, כלומר מי שאתה הולך לאותו חוקר פרטי ומבקש לקנות את התוכנה הזאת, מבחינת החוק הלכו והתייעצו, במשטרה התייעצו עם יועצים משפטיים וגילו שזה בעצם התקנת האזנת סתר. כלומר, עצם המחירה של התוכנה הזאת היא התקנת האזנת סתר, והסעיף הזה הם נעצרו אותם חוקרים פרטיים. מה צפוי עם מישהו שיורשע בדבר כזה?
העונש שקבוע בחוק להאזנת סתר, להתקנת האזנת סתר, יותר נכון. אני יכול להגיד לך שבשעות האחרונות, בימים האחרונים, המשטרה מאתרת הרבה מאוד עשרות חשודים שרכשו את התוכנה הזאת. בדיוק, זה יכול להיות אפילו מאות ואלפים. מאות ואלפים, וזה בדיוק מה שמדברים, והמפחיד בכל הסיפור הזה, שהתוכנה הזאת לא משאירה עקבות. כלומר, ברגע שהווירוס הזה הושתל בתוך המכשיר שלך, שלי או של דן, אי אפשר לדעת בכלל אם הוא יושתלה, אלא רק זה שהשתיל יודע שבעצם הוא... אז איך יוכלו להגיע לשמעון או לוי? איך יוכלו להגיע אליו ולדעת שהוא השתיל לך ולה? שאלה טובה. אז מה שקרה זה שהם עצרו את החוקרים, ומהחוקרים הם קיבלו רשימה של לקוחות שכביכול רכשו את התוכנה הזאת. לקוח שיבוא ויגיד בעצם מחר בבוקר אני לא הזנתי או לא שמתי את זה במכשיר כזה או אחר, אי אפשר יהיה להוכיח את זה בנוסף למעט ההודעה שלו. זה, כן, אוי, קשה. טוב, האח הגדול כאן, אנחנו פשוט צריכים להכיר בעובדה. אני חושב שכדאי לחזור לשיטה הישנה, לדבר בבזק. אוקיי, נראה לי שבזק מאוד ישמחו על ההצעה שלך. עד כמה שאנחנו יודעים, זה לא... זה כרגע, לא יודע. טוב, הסמארטפונים אולי זה יהיה תום עידן הסמארטפונים. תודה רבה. אני אומר לך עוד פעם, זה מגדל בבל. מה שקורה עכשיו עם הטכנולוגיה זה הסיפור החדש של מגדל בבל. אני חושבת שזה הדבר הכי חמור שנחשף בזמן האחרון בהקשר של הפרטים. זה לא רק בישראל, אלא בעולם כולו, אני חושב שזה יתפוס את התעודה. תודה רבה, אבי אשכנזי. הערב, עוד מעט ממש, יחנך היכל התרבות בקריית ארבע, בהופעה של הזמר דוד דאור, אבל 500 אומנים כבר חתמו שהם לא מוכנים להגיע לחלוק מהאומנות שהם יוצרים עם תושבי קריית ארבע. אני רוצה להגיד שלום לצבי קצובר, ראש מועצת קריית ארבע לשעבר בירושלים. שלום וברכה. ולעדנה מזיה, המחזאית. שלום לך. שלום. הנה, את כאן בתל אביב. אז בואי נתחיל איתך. מה קרה בעצם? למה שלא תחלקי מהאומנות שאת יוצרת עם תושבי קריית ארבע? תראי, אנחנו נסענו לשם, ענת גו ואני ושרית וינו, עוד שחקנית מהתיאטרון אצלנו, כדי לראות בעיניים, כי ידענו. אבל שאתה רואה, זה לא כמו משהו שאתה יודע עליו. ואני התחנכתי בדרום אפריקה, בתקופת האפרטהייד, ונורא ברור, הזיכרונות שלי של החלוקה הזאת, Europeans only, נורא ברורה. זה זיכרון שמלווה אותי כל השנים האלה. וכשהגענו, וראינו ברחוב השועדה, שזה היה רחוב שוקק, מין מחנה יהודה כזה, ו1,800 חנויות סגורות, ולפלסטינים אסור ללכת לשם. בקטע הצר שמותר להם ללכת, יש בטונדות, והם הולכים מופרדים. זאת אומרת, החלק הצר הם יכולים ללכת, כן. ובחלק הרחב כמובן. אבל ודאי התייחסתם לקונטקסט, אנחנו מדברים על מקום שסובל בהרבה מאוד טרור מהצד הערבי, אני מניחה שגם זה עלה איך לא יסבול? איך? כשיושבים לך 750 יהודים מוקפים ו120, ואני לא טובה במספרים, וזה בערך מה שהבנתי, 120,000 פלסטינאים, איך לא יהיה טרור? אבל למה לא תרצה להביא להם את האומנות ואת המסר האומנותי שלך, שבטח אומר להם, זה לא יפה מה שאתם עושים, זה לא ראוי מה שאתם עושים? זה בכלל לא המסר של הצגות, זאת אומרת, זה לא, אם נגיד הייתה הצגה פוליטית, חד משמעית שהייתה, יכול להיות שהיינו חושבים על זה, אבל אנחנו לא, זה לא הדבר. אבל תרשה רגע לצבי קצובר להגיד מילה בעניין הזה. תשמע, הם לא רוצים, מפני שמה שקורה בחברון נראה להם אפרטהייד, ולכן הם לא רוצים שהיצירות שלהם יגיעו אליכם. א', את מי הם האנשים? הם אנשים את שוחרי התרבות, את הצרכנים, את העולים החדשים מברית המועצות, שהתרבות היא בדמם. זה א'. ב', אם מדברת על טרור שיש בקריית ארבע חברון, אז אנחנו הנרצחים ואותנו מאשימים בטרור, והיא אומרת למה שלא יהיה טרור? ובתל אביב לא היה טרור, ובאוטובוסים בירושלים לא היה טרור, בכל הארץ היה טרור, אז היא תחרים את כל הארץ. אנחנו אשימים שיש טרור. איזה דבר אבסורד זה שאנחנו אשימים בטרור שהיא מאשימה אותנו. עכשיו, היא מענישה לא את אלה שתורתם אומנותם, היא מענישה את אלה שהם צרכני תרבות, ולא תהיה ברירה. צבי קצובר, אנחנו נמשיך מיד בדיון הזה. אנחנו רק צריכים להיפרד מהערוץ הראשון, נמשיך אותו בערוץ 23, ואחר כך תהיה איתנו גם פייטנית שלא כולם מוכנים לשמוע אותה, ספר חדש על קשיי האימוץ ודרך החתחתים שאישה שרוצה בתינוק צריכה לעבור בארץ, וגם סרט חדש, טיפש מטורף מאוהב. תשדירים קצרים ואנחנו חוזרים לשיחה הזאת.
במדינת החדשות, בארץ הידיעות הבלתי נגמרות, בתעשיית הכותרות הגדולות, מה שאנחנו צריכים באמת זאת פרשנות ערכית, ביקורת דעתנית, ובעיקר זווית חברתית. זה כמו חמצן. שני מנהיגים כבר יש. אז אחרי 700 תוכניות עושים סדר, ממשיכה לעשות את מה שחשוב. סדר בדברים. עושים סדר חדש עם בן כספית וגל גבאי. ראשון עד רביעי, 6 בערב, ערוץ 23. אבל למה בעצם צביקה צוברי לא יכולה, הגברת מזיה והאומנים אחרים, למה בעצם היא לא יכולה לומר ככה, שמע, אני במקום הזה לא מוכנה שהיצירה שלי תיראה, זה לא מפריע שאתה, ככה היא תאמר, תבוא לירושלים, תבוא לתל אביב, אתה רוצה שם לראות את ההצגה שלי בכבוד? פעם, בראשית הקמת המדינה, הקאמרי והבימה, הם ליוו את האתוס הציוני, את האתוס של הקמת המדינה. היום הם מלווים את האתוס של הקמת המדינה הפלסטינאית. אני חושב שצריך לפנות לשרת התרבות, לימור לבנת, ולהגיד לה, החבר'ה האלה, למרות שהם מקבלים סובסידיה ממשלתית נדיבה, הם מחרימים חלקים נכבדים מהיישוב היהודי. בואי נקים תיאטרון שלנו, יש לנו כישרונות, יש לנו בתי ספר, יש לנו צרכני תרבות מהרמה הכי גבוהה שיש. אגב, מי הולך להופיע הערב אצלכם? זה תיאטרון תאיר. תיאטרון תאיר, גם הזמר דוד דאור שמעתי? לפי דעתי גם החרם הוא לא של הקאמרי והבימה וכולו, הבימה בכלל שובת, אבל הקאמרי הם לא מחרימים את... אבל איך הם יכולים לעלות הצגות עם שחקנים לא מגיעים? לא בדיוק. תראה, מה שאנחנו מנסים להגיע לזה, שההנהלות יהיו אמיצות ויגידו, מה חרם? תפסיקו עם המילה הזאת, נו, זה באמת, זה סתם, זה ללבות. זה להגיד, זה האקט היחידי, זאת הגלויה הקטנה שלנו להשאיר בסיפור המזעזע הזה. את יודעת שההיכל תרבות הוא צמוד כמעט לאנדרטה לברוך גולדשטיין. את יודעת מה כתוב על האנדרטה שלו? לא. איש צדיק ובר לבב. זה מזעזע, אבל זה לא נוגע להיכל תרבות. גם כהנא. מה זאת אומרת? אז יש להם, הם אנשים פרובוקטיביים שמחופשים לאנשים מאוד נעימים. ולכן כל העניין של ההיכל תרבות הזה שבנוי על יד זה חלק מאיזו אמירה. אני יכולה לשאול אותך שאלה? ואין מצב, אני מקווה שאני יכולה לדבר בשם כל חבריי. היכל תרבות, אם יוקם, או אולי יש בחברון, בצד הערבי, זה יהיה מקום שאת תלכי אליו? ברור, לא, זאת אומרת, אני לא מבינה ערבית, ואני בדרך כלל לא הולכת להצגות. להופיע, את תלכי... אם הם יזמינו אותי, זה עיר שלהם, למה שאני לא אלך? אני אלך לכל מקום. ולא יפריע לך ששם נמצאים קברים של מי שהיו רוצחי תרפ"ט, למשל? אני לא רואה את המציאות ככה. אני לא רואה אותה כאיזו מיתולוגיה רצחנית ואימתנית. למרות שכן, כי את הזכרת את העניין של גולדשטיין. זאת בדיוק הנקודה. היכל התרבות הזה לא קשור עם גולד, זה הדבר הזה שהאנדרטה של גולדשטיין, אני הייתי שם, היא באמת מקוממת. אבל היא לא דומה, אבל מי שרוצה להקים היכל תרבות בדרך כלל מסתייג ממעשים נוראים. אז לא היה נותן, אז ראש העיר לא היה נותן להקים את זה שם, המועצה החליטה. אז בוא ניתן חוץ מזה, אני רק רוצה להגיד, כל העניין של הסובסידיה, הסובסידיה מאוד נמוכה, אדוני המתנחל. מאוד נמוכה, ובאמת לא לאיים עלינו. קודם כל, אני הוא שהקמתי את העולם אירועים הזה. והעולם הזה הוא גם דורש שיפורים מבחינה אסתטית. העולם הזה הוקם במתחם המתנ"ס, הבריכה, אולם הספורט, האולפנה. זה קריית החינוך שלנו. זה המקום כמעט, כל קריית 4 היא כמה מאות מטרים מרובעים. מאיפה שלא תקחי... שאלפי חיילים שומרים עליה. גם היא שומרת על כל כדי שאתם תלכו בשלום ברחובות. גם היא שומרת על כל שגרירות בטורקיה ובכל מקום אחר בעולם. שגרירות היא מוסד לגיטימי. היא לא בניגוד לחוק הבינלאומי. רגע, בואו נעשה שיחה ששומעים אחד את השני. אני לא הפרעתי לה, אני מבקש שהיא לא תפריע לי. בבקשה. כל מדינת ישראל היא מאחורי גדר, כל שגרירות היא מאחורי גדר, גם הבית שלה בתל אביב היא מאחורי גדר, אבל קצת יותר מרוחקת. אנחנו נמצאים במצב מלחמה עם 22 מדינות ערב. היא לא יכולה להיות, סלחו לי על הביטוי, צבועה כזאת. ללכת לבקר אצל הערבים שרצחו בתרפ"ט, רצחו את משפחת לפיד, רצחו את ארז, רצחו 60 יהודים, רצחו מסביב לחברון, ולה לא אכפת כלום. היא לא עושה את ההיסטוריה הזאת. אבל לבקר בקריית 4 שיש בה אנשים, בעלי תרבות, בעלי רמה, אשר רוצים... למה בכל זאת אפשרת להקים את האנדרטה הזאת של גולדשטיין?
טוב שאתה שואל את השאלה הזאת. קודם כל, אין שם אנדרטה, ומי שהקים אין שם, הייתי שם. זה מצבה פשוטה בעלמא. כשיש בעשרות אלפי קברים. עם הכיתוב על זה? הכיתוב זה כיתוב משפחתי, המשפחה עשתה... אוי, באמת, די עם הצביעות הזאת. אני באמת, למה שאני לא רוצה לנהל את הדיון הזה, אני רוצה שיחברו אותו. אל תדברי על צביעות. אין שום מקום בעולם שרשות מקומית מתערבת בכיתוב של יקירה שנפטר או שנהרג. אני רוצה להגיד לכם, את האנדרטה הזאת, משפט אחד, את המצבה הזאת הקימה המשפחה באישור המינהל האזרחי. לנו לא היה שום סמכות. אתם צדיקים, לא נגמור בזה. אני מאמין לו, למה את לא מאמינה לו? אני רוצה שיחברו אותו. אתה יודע, גם עם נעלים, אתה מדבר איתי על נעלים. אני רוצה להגיד על דבר אחרון. אני יכולה לשאול שאלה לסיום? אני חושבת, בסדר, 100%, שהדיבור הזה הוא דיבור ישן. אנחנו חיים עכשיו במציאות שנוצרת בשפה חדשה וראייה חדשה של מציאות. שהוא מדבר איתי על מאורעות תרפ"ט וכל זה, זה באמת, זה דיבור ישן. הוא מדבר גם על אחרי זה, משפחת לפיד. תודה רבה. רגע, אני רוצה רגע לשאול אותך, אבל את לא מרגישה שזה לא נכון להחרים ציבור, לא נכון. תפסיק להגיד להחרים, הציבור שם נקלע. אבל יש אומנים שמחרימים את ישראל למשל, שלא מוכנים להגיע... הם צודקים, בעיניי, הם צודקים. זה אקט היחיד שיש לאזרח לעשות, להגיד, אני שמה, אני עוסקת בתיאטרון, זאת האפשרות היחידה שלי. אין לי אפשרות אחרת מול כל הקונגלומרטים הגדולים האלה. אם את חושבת שאחר בכלל הוא צודק, אז... שמה? את אומרת שאחר בכלל על ישראל הוא צודק, אז... אני חושבת שעכשיו למה את לא מחרימה את ישראל? למה את לא מחרימה... כי אני אוהבת את המדינה הזאת מאוד ואין לי ארץ אחרת. ומחר, ב-20 לספטמבר, הלוואי והייתי יכולה להצביע בעד מדינה פלסטינאית. הלוואי והיה לי את האפשרות. גברתי ואדוני, תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו עוברים, תשמעי, כמה רחוק את מוכנה ללכת? בשביל מה? זהו. ללכת אני מוכנה אבל גם לרוץ. זה שם של ספר חדש שהנה מגיע יחד עם המחברת וגם אנחנו נקבל אותו. כמה רחוק את מוכנה ללכת? מאירה ברנע גולדברג, ערב טוב לך. ערב טוב. מה יש בספר? זה מצחיק, זה עצוב, שניהם ביחד, תמהיל. נגעת בול בנקודה. הספר מספר בעצם על זוג צעיר בישראל שלא מצליח, בניגוד לכולם, לא מצליח להיכנס להיריון בכזאת כלילות. ומה הוא צריך לעבור כדי להשיג את מה שהוא כך רוצה, תינוק, דרך טיפולי פוריות ואימוץ בארץ, כל מה שמשתמע מזה. עוד פעם, הוא עוסק בנושאים כאובים, אבל הוא כתוב ושעשע ומצחיק בכוונה, כדי לא לדכא את מי שאמור לקרוא אותו. והספר מבוסס על חוויות אישיות שאת עברת בתהליך ארוך כדי להביא ילד לעולם, או לאמץ ילד בהתחלה. מה הביא אותך לכתוב את הספר? זה יראה, אולי יישמע בומבסטי, אבל זעם גדול ועצום, על זה שלא מבינים מה אני עוברת, וחושבים שהנושאים האלה הם דברים כליליים, כאילו מקסימום תאמצי, מקסימום תעשי טיפולי פוריות, תמשיכי, לא תמשיכי, ואנשים אומרים משפט, ולא מבינים שזה כל העולם שלי, ואני עוברת חוויה מאוד מאוד קשה, ואנשים מגמדים אותה, והרגשתי שצריכים לצמצם את הפער. אבל גולדברג, תראי רגע, יש שני דברים שונים. מה שאת עוברת בטיפולי פוריות, זה עניין אחד, זה עניין נפשי, גופני, מדעי, רפואי. אם אנשים לא מגלים הבנה כלפי הקושי שבזה, אז באמת הם אטומים. העניין של האימוץ הוא עניין של התנהלות חברתית, פוליטית. אתה צודק בנושא השני, אבל גם מסתבר שגם הנושא הראשון יש בו התנהלות. כי זוג שנשוי בישראל ועברת שנה ואין תינוק, זה כאילו פשע נגד האנושות. אתה לא מבין איזה אנשים התחילו לדבר איתי, אנשים שאני לא מכירה, למה אין לי תינוק? ממש בצורה מאוד... זה חוסר טקט, זה לא משהו... אבל זה תופעה. יש משהו כשזוג עובר תהליך של ניסיון לכניסה להיריון, וכולם יודעים על זה, שממש ככה כל אחד מרשה לעצמו איכשהו לתת תארה או להגיד משהו, נכון? זה מתחיל מהשכן מהקומה הרביעית, ומאבא של סבתא של בעלה של אחותי, וזה חדירה לפרטיות מאוד מאוד קשה, במיוחד שלא תמיד רוצה לשתף. אבל זה הפך לנחלת הכלל. טוב, זה באמת עניין של לחנך וטקט ונימוסים, אבל מה עם העניין של האימוץ? זהו, אז כמו שאמרת בהתחלה, בספר יש לנו ביקורת חברתית בעצם. כשאני באתי לאמץ, אז באתי באמת בתוך תחושה של מקסימום נאמץ, לא נצליח להיכנס להיריון, מקסימום נאמץ, ואז גיליתי שזה משהו שמאוד קשה. נתחיל מזה שלאמץ תינוק בארץ, לא מחול, לוקח 7-8 שנים. הייתי יודעת הייתי נרשמת בגיל 14, אבל לא סיפרו לי את זה, אז לא יצא. ואז גיליתי שאם אני רוצה לקבל תינוק בצורה יותר מהירה, אני יכולה לאמץ תינוק ממוצא שונה, שזה אומר בישראל מוצא אתיופי,
ויעזור עוד יותר אם אני אהיה דתייה. מה זאת אומרת? למה שזה יעזור אם תהיי דתייה? דתי, אוקיי, לא באשמתם, אבל זה יוצא ככה שרוב התינוקות שנמסרים לאימוץ היום זה תינוקות ששליש מהם זה תינוקות שמיועדים לגיור. ואז בהכרח רק זוגות דתיים יקבלו אותם לפני חילונים. כלומר, יכול להיות מצב כזה שיש תינוק, ומי שהגיע תורו הוא זוג חילוני, אז הוא לא יקבל, אלא יקבל זוג שנרשם הרבה אחריו, והוא דתי, והוא כן יקבל. טוב, זה כבר חלק מדבר אחר, ממריבה אחרת שיש לנו עם חלקים בציבור הזה שמכבידים על הגיור. כן, אבל האימוץ תינוק ממוצא אתיופי, בשנים האחרונות זה דווקא נהיה פופולרי, אבל עדיין זה מקצר את התור מ7-8 שנים לשנתיים. שנה-שנתיים. והתגובות שאני קיבלתי היו תגובות מאוד מאוד קשות. רוב האנשים שאמרתי להם שזה שאני הולכת לעשות, מאוד כעסו עליי. חלק לא האמינו שאני אצליח לעשות את זה, כי זה משהו מאוד קשה. אני יכולה להבין למה זה מפחיד אנשים, אבל הרוב היו ממש תשובות גזעניות. היו ממש ביקורות גזעניות. אמרו לי משהו כמו, לא אכפת לך שילך ילד מכוער, שהם תינוקות הם חמודים, שהם גדולים מכוערים. אמרתי, ואם יהיה ולד ילד מכוער, מה אני אעשה? אני אזרוק אותו? אנשים אמרו לי, מה? ויחשבו ששכבתי עם קושי, כל מיני דברים מזעזעים, שהספר בעצם נוצר מכל התגובות. כתבתי את כל התגובות שאמרו לי, אמרתי, מישהו חייב להוציא את זה. ומי שקורא או קוראת את הספר, מה? זה המלצה לא לנסות? תראי, יש פה את הדברים הטובים, הדברים הפחות טובים. יש פה מוזכרים פה גם אנשים שעזרו לי, יש אנשים מאוד נחמדים בשירות למען הילד. קוראים לספר כמה רחוק את מוכנה ללכת, כי זה משהו שצריכים באמת... כשאני רואה את הזעם שלך, אני אומר, אז רגע, אז איך נכנס בכל זאת הומור לתוך הסיפור הזה? אי אפשר לעבור את כל החוויה אותי בלי הומור. כי את מקבלת תגובות מאוד מאוד קשות מהסביבה, ואת צריכה להתייחס לזה בצורה הומוריסטית. כל פעם שמישהו אמר לי משהו מעליב, ישבתי ככה ודמיינתי איך אני כותבת אותו בספר, ואיזה דמות מצחיקה הוא יהיה. אי אפשר לעבור את התהליך הזה בלי לצחוק. גם על עצמי, צחקתי גם על עצמי הרבה. והסיפור שלך נגמר בסוף מופלא. רק מהספרים יש. אחרי שעברתי תהליך של 5 שנים, תהליך מאוד קשה, לאימוץ. גם הטיפולי פוריות, גם האימוץ, נכנסתי להיריון באופן טבעי, ולא מוסבר, ראוי לציין. כן, הסוף שלי נגמר טוב. אז על זה תכתבי עוד ספר, רק הומוריסטי. מאירה ברנע גולדברג, תודה רבה. תודה רבה לכם. Pass Forward, תערוכה שבה יש מוצגים, שכל אומן לוקח את המוצג של החבר שלו, עושה ממנו יצירת אומנות חדשה בתחום שלו, ומעביר את יצירת האומנות הזאת הלאה לאומן הבא, שיעשה עם זה את מה שהוא מוצא לנכון. שלום לגיל רויטר, עוצר התערוכה, ושלום לנעמי מערבי, מעצבת אופנת, משתתפת בתערוכה הזאת. אז תסבירו איך זה עובד. הפרויקט הוא בעצם פרויקט ניסיוני רב משתתפים, שמתעד בעצם תהליך אבולוציוני לא שגרתי של מוצר. גם מאוד, שהוא השותף שלי ליצירה ולעצירה של התערוכה הזאת, שהוא לא נמצא פה כרגע, לשנינו יש המון קווי השקה בתחומי העניין המשותפים שלנו. שנינו הכרנו במהלך העבודה המשותפת שלנו, וגילינו שאנחנו יכולים לעשות איזה משהו קידום המעצבים בארץ בכלל. וזה הנושא גם של קידום מחזור? כלומר, הרעיון הוא לא בדיוק, האמת היא שהמשתתפת הראשונה שלנו, נעמי, כן מתעדת ומתעסקת בתהליך העבודה השוטף שלה במחזור של בגדים, אבל הכוונה הראשונית לא הייתה זו, היא הייתה יותר האסוציאציות שכל מעצב מקבל מעולם אחד לעולם אחר. אני רוצה רגע להבין, אני קצת לא... נניח שאת מביאה, אנחנו רואים כעת מה, בגד שלך? לא, זה איזשהו טישרט שעיצב איתן טל, הוא המעצב השלישי בחוליה שלנו. אנחנו בעצם פיתחנו איזשהו קונספט שמבוסס על מודל של משחק ילדים ישן. אז מה קורה עם היצירה שלך? את מגיעה לתערוכה, מה את מציגה ואיך היצירה שלך מתפתחת? איך זה מתפתחת? אני חושבת שזה בעצם ה-pass forward, את המילה כבר אומר את זה בעצמו. אני קיבלתי הראשונה, קיבלתי קלטת. והקלטת יש כבר רגש של פעם, יש לו המון רגש בתוכו, יש את איך אומרים, את המוזיקה בתוכו, יש המון דברים שיכולה להשתמש בזה. ובעצם בשבילי ריסייקלינג זה pass forward. בדרך כלל אני עושה את ההתחלה, ואחר כך עכשיו יש עוד מעצבים ועוד אומנים עובדים עם זה. אני לקחתי את החלק של, איך קוראים, את הסיבוב של הצלילים, שאני מאוד אהבתי, וגם את העניין שאת מקבלת פרודקט שהוא ריק, ואחר כך את יכולה לשים את האידנטיטי שלך או שלו בתוכו. אז יצאת מהקלטת בגד? בגד זה שני בגדים ביחד. יש את בדיוק, רואים את זה עכשיו. לא רואים את זה, תכף נראה את זה אולי. אוקיי. זה סמלה לבנה, כשבעצם הריק
של אין כלום, ואחר כך זה סמלה שהופך להיות, זה ביחד עם סמלה אחרת שהם ביחד, ומקבל כבר צבע, מקבל כבר משהו, ועשינו גם וידאו ארט עם זה, ורואים את הלבנה, האישה הלבנה, זה בעצם בובה. ושומעים גם את המוזיקה של הקלטת שבעצם הייתה הקלטת הראשונה, קלטת מיקסטייפ, שאותה אהוד ואני העברנו לנעמי. יש את המוזיקה של הבאוהאוס, שזו להקה שהייתה מאוד מפורסמת בשנות ה-80. וקלטת זה קלטת מיקסטייפ, מוצר טכנולוגי שפס מן העולם, הוא משמר המון זיכרונות, ואם היינו מראים את זה עכשיו לילדים קטנים, לא בהכרח הם היו יודעים מה זה בדיוק. אז זה יותר השראה מהקלטת. השראה בדיוק. פחות המוצר עצמו. בדיוק. עבדנו עם 18 מעצבים מתחומי עניין שונים. גם לאהוד וגם לי יש זיקה מאוד חדה ורבה לעולם העיצוב. משתתפים שני מעצבי אופנה, אדריכל, מעצב טקסטיל, מעצבת קרמיקה, יש מגוון מאוד רחב. המשורר רוני סומק משתתף, מאיה הרמן בעצם הלחינה שיר שלו. מעניין, אז מה למשל קרה עם השמלות האלה? השמלה שהיא הייתה בעצם התהליך הראשון, החוליה הראשונה בשרשרת, עברה למאייר בשם מתן ליברמן. מתן בעצם לקח את הסיפור של החיבור בין שני האלמנטים שנעמי יצרה, ויצר בובת פפיה משה שנקראת התאומות, שתי תאומות סיאמיות מעיסת נייר, והוא יצר איזשהו אלמנט מקסים. אנחנו בעצם רצינו לראות מה קורה ברגע שמעבירים השראה מעולם אחד לעולם שני, מה קורה אסוציאטיבית ואיך כל מעצב נותן לזה זיקה אחרת. עכשיו פרק השיווק, מתי, איפה? התערוכה נערכת בגלריית החווה בחולון. הפתיחה הרשמית הייתה ביום שבת האחרון, זו תערוכה שפתחה את עונת התערוכות, היא תרוץ עד ה-12 בנובמבר. כולם מוזמנים, גם אנחנו שכיוונו את התערוכה, פנינו לקהל יד מאוד רחב, נשמח עם מבוגרים, צעירים, גבוה, משווק טוב, אז שכולם יגיעו, זו תערוכה ממש כיפית. פינת השיווק עברה בציון 10. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לסיפור שאני לא ידעתי שיש דבר כזה, קודם כל שישנה פייטנית לקראת הימים הנוראים, נכון? כן. אבל יש כאלה גברים מזרחים, היא אומרת, שלא רוצים לשמוע אותם. זה מפתיע אותך? כן. תשמעי, אם היית אומרת חרדים, אם היית אומרת דתיים, אבל היא אומרת את זה על בסיס מזרחים, אולי מזרחים דתיים. כנראה, אולי זה קצינים בבה"ד 1. שם אני הייתי פותר את הבעיה אחרת. אני יודע שהיה סידור שאומר שאם זה שירת אישה עם גבר ביחד, אז הם לא היו עוזבים את ה... בבקשה, אז כבר יש פתרון של הרב דן. אז זה היה פתרון וחבל שלא הקפידו. מרגלית. לא. אני לא מבקש לעצמי את הפתרון הזה. אני שמעתי שהושג הסדר בכיוון הזה. זה על פי ההלכה. מצוין. זה. זיו האתר, שלום לך באולפן בירושלים. שלום וברכה. ואת הפייטנית, נכון? אני הפייטנית. את מנהלת מקהלת הנשים האנדלוזית הישראלית נובה. נכון. וכאמור, יש כאלה שלא רוצים... קודם כל נתחיל בזה, מה את שרה? אני שרה קשת של דברים. אני גם פייטנית, אבל אני גם זמרת, שרה לדינו ופלמנקו. אבל עיקר ענייניי זה פייטנות ומה שקשור לפייטנות האנדלוסית, אם כי אני גם שרה דברים אחרים. אז בואי נשמע רגע מהדברים שאת עושה, הנה. רצון. راني جياك العمر حنزين حنزين مولاك العينين אז הקטע הזה אני מניחה, זה לא פייטנות, נכון? הקטע הזה לקוח ממופע שקראתי לו פלמנקו יהודי, והוא שילוב של ערבית ופלמנקו. כל המופע הזה וכל הביטוי שנקרא פלמנקו יהודי הוא חלק ממושג הפייטנות, שבעבר נהגו לקחת פיוטים, שירת קודש, ולהלביש אותם על מוזיקה קיימת. זה היה בארצות, כל הארצות שבאו מחצי האי האיברי וגם ארצות המזרח, כדי למנוע מצעירים לצאת החוצה
לקחו מוזיקה קיימת והלבישו עליה שירת קודש. ומי הם אלה שאינם רוצים להאזין לך עכשיו? בימים אלה כאן מדינת ישראל 2011? אני רוצה לתקן אותך, לאו דווקא מזרחים, זה כל הדברים... כך היה כתוב אצלנו בתחקיר. כן, אבל זה לאו דווקא מזרחים גם, אבל לאו דווקא... אוקיי, אז מי הם הגברים שאינם רוצים להאזין לך? בעיקר אלה ששומרי הלכה, לדעתם שומרי הלכה. זה צפוי, לא? כן. איפה את מופיעה? אני מניחה שלא בבית כנסת. אני לא מופיעה בבית כנסת. האמת שאני רציתי לקחת את כל המושג הזה של הפיוט ושירת הנשים, להעביר אותו את המחיצה של עזרת הנשים בבית הכנסת ולהפוך אותו למשהו אומנותי, קונצרטנטי, ויש בזה גם משהו אמוני ומשהו שקשור לכך שהרצון שלי שקולה של האישה יישמע גם בשירת הקודש ולא רק בשירת החול. וזו מוזיקה שאת מביאה איתך מהבית? על זה גדלתי. מי את? ספרי לנו משהו על הביוגרפיה שלך. אני נולדתי בירושלים. עסקתי בהרבה דברים מימי חיי, למדתי באוניברסיטה ועסקתי ברפואה אלטרנטיבית. אבל ב-12 שנים האחרונות חזרתי אל השורשים, מה שנקרא. תמיד הייתי זמרת ותמיד שרתי דברים אחרים. אבל החלטתי לחזור לשורשים, וככל שאני מעמיקה באותה תרבות שהזנחתי ושמתי בצד, אני פשוט מגלה עולם קסום ונפלא. כן, ואת לא היחידה, הפייטנות וכל השירים באמת מצפון אפריקה בפריחה עצומה. נכון, הפייטנות פשוט בשנים האחרונות מקבלת, כמו שאת אומרת, פריחה לא רק בארץ, גם בחול, וגם אנשים רוצות בו מקום. כן. זיווה עטר, תודה רבה. תודה לכם, שיהיה שנה טובה. שנה טובה. ואנחנו עכשיו לפינת הקולנוע שלנו, טיפש מטורף מאוהב. זהו סרט? האם לרומנטיקה יש חוקים? האם אפשר ללמוד אותם? עוד קומדיה רומנטית מבית היוצר של הוליווד, שלום אבנר שביט מוואלה. שלום, אז זהו, זה לא עוד קומדיה רומנטית. זה לא עוד קומדיה רומנטית. זה סרט שבאמת, טיפש מטורף מאוהב נשמע כמו שם של סרט שראינו מיליון פעם, אבל הוא מצליח לקחת נושאים מאוד חבוטים ואת הז'אנר הבאמת, אולי הז'אנר הכי נדוש שיש, ולהציג אותו בדרך חדשה ומקורית שעוד לא ראינו כמותה, ועושה את זה בצורה באמת מקסימה, מצחיקה, מרגשת. טיפש מטורף מאוהב זה אחד מאותם סרטים נדירים, זה באמת לא קורה לי הרבה, שאני יכול א' להמליץ עליהם באחריות מלאה, בלי לפחד שאחרי זה יגידו לי למה אמרת לנו, זה בכלל לא סרט שווה, סתם גררת אותנו לקולנוע, וב' יכול להמליץ עליו לכל אחד, באמת, נשים, גברים, צעירים, מבוגרים וכיוצא בזה. זה סרט כדאי מאוד לראות, לכולם, באמת. שמה קורה בו? שבעצם מה שנאמר בו, שיום אחד גבר אחד שהיה מאוהב מעבר לראש, גורש על ידי אשתו מגן עדן, זה מה שקרה. נקודת המוצא שאנשים מאוהבים מגלים שלהתאהב זה באמת אות לטיפשות ולטירוף. סטיב קרלה, שהשחקן הראשי, מגלים גבר אמריקאי שהיה נאמן לאישה אחת כל חייו, אז האישה הזאת באה ואומרת לו, אני רוצה להתגרש, בגדתי בך עם מישהו מהעבודה, והוא אומר לעצמו כמה טיפשי ומטורף זה היה מצידי להתאהב בה. והוא מגלה שכל הדמויות מסביבו גם הן סובלות מאהבה נכזבת. ומכאן והלאה זה מתפתח בכיוונים מפתיעים ומרובים. באמת, נכנסות המון דמויות לעלילה. אנחנו רגילים בסרטים רומנטיים שיש איזה משולש אהבה, אז פה באמת יש לנו תזמורת עם איזה 7-8 כלים, והיחסים שמתפתחים ביניהם גם מצליחים להפתיע אותנו. זאת אומרת, חשבנו כבר שראינו הכל בקומדיה רומנטית שאי אפשר להפתיע אותנו, אז הסרט הזה כן מצליח להפתיע, ואני כמובן לא אגלה איך הוא עושה את זה. אז היית אומר שזה מין מסר או מין שער או מסע צלב נגד האהבה? להפך, בעד אהבה. נגד אמונה באהבה מלאה, מוחלטת? בעד אהבה מוחלטת, כי בסופו של דבר מה שהסרט מגלה לנו שזה בסדר להיות טיפש מטורף ומאוהב, שתמיד לאהבה יש סיכוי ושלכל אחד יש סיכוי עם כל אחד. אגב, מהרושם שקיבלתי, באמריקה הסרט הזה מאוד הצליח, בישראל קצת פחות אוהבים את המסר הזה, כי פה אנשים לא כך אוהבים happy end. אנחנו רגילים לתסבוכות ולעצבות ולמלנכוליה. אנחנו בדיוק. פה הבנות בתל אביב הן מחפשות צרות, אז בגלל זה שמתי לב כשאני מספר להם על הסרט או בביקורת של הסרט. בוא נראה רגע קטע. אני בעד הכללות. David Lindhagen. David Lindhagen, I know. How do I know that? Well, I'm a total stranger. How would I know something so intimate about your wife? Do you want to know why I know that, Cal? Okay. Because it's all that I've heard, Cal, for the past 2 nights. It's all anybody's heard. You're going around and you're like,
You're like badgering people with this sad sack, loser, sob story, and I don't understand why. No, I don't need this crap. No, sit down. All right. Look, I know that sounds harsh, but it's true, and you need to hear the truth. So, permission to speak candidly, sir. I think you've already gone there. You're sitting there with a Supercuts haircut, you're getting drunk on watered-down vodka cranberries like a 14-year-old girl, and you're wearing a 44 when you should be wearing a 42 regular. Honestly, I don't know if I should help you or I should euthanize you. תן לי לנחש, הוא בסוף יהיה חתיך, הורס, וכל הבנות רוסו חרב. זהו שלא, זה באמצע, כן, אבל הסוף יפתיע אותך. רגע, אבל אמרת שבסוף יש happy end. בסוף יש happy end, כן. שבגלל זה הבנות של תל אביב לא אוהבות את זה. אבל איך? אגב, אולי הבנות של קירת ארבע, שם נפתח חל התרבות, דווקא כן אוהבו את זה. אנחנו לא צריכים end, אנחנו מגיל 18, הכל מצוין. איצ'קוק לימד אותנו שמה שחשוב זה לא לדעת את הסוף, אלא לדעת איך זה קורה, שהמתח הוא השאלה איך זה קורה ולא מה קורה. אנחנו יודעים בסרט אמריקאי, מה יקרה פה, מה שמפתיע זה לא ה-happy end, אלא איך שאנחנו מגיעים ל-happy end. אגב, הבחור שראינו, שמדבר עם סטיב קרל, שמדריך אותו זה ריין גוסלינג, שהוא בדרכו להיות השחקן הכי חם בהוליווד, ואנחנו נפגוש אותו בחודשיים הקרובים בפעמיים נוספות, גם בסרטים מאוד מדוברים, דרייב ומשחקי שלטון. אבנר שביט, תודה רבה. תודה לכם. זהו, עד כאן ערב חדש להיום. תודה לעדינה יזרלביץ' שתרגמה אותנו לשפת הסימנים. אחרינו עושים סדר חדש. מחר יהיו פה אראל סגל ועידן קבלר. תודה רבה, דן. תודה רבה לך. שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.